שלום לכולם, שמי ניר יוסף קליף, אני עורך דין ויזם, והיום בפרק הראשון שלנו נמצא איתנו מיקי חיים, איש עסקים, יזם חברתי, סוכן ביטוח, תקליטן של מועדון הפינגווין המיתולוגי בשנים 1988-1991, והיה גם הבעלים המיתולוגי של אותו מועדון הפינגווין בתחילת שנות ה-90, חלק ממערך ההבטחה של ראשי הממשלה לשעבר, שמעון פרס ויצחק רבין, זיכרונם לברכה. כיום איש עסקים, בעלים של אתר מסחרי אלקטרוני גדול מאוד בשם קנייה טובה אונליין, וב-15 השנים האחרונות גם מפיק מסיבות לבוגרי המועדון הפינגווין ודומיו, ליקוויד, שירוקו וכן הלאה, וזה בעצם, מיקי, תתקן אותי אם אני טועה, זה חזרה לאהבה הישנה שמסרבת להיעלם. אפשר להגדיר את זה ככה. משבר גיל 40 המתמשך. אפשר להגיד. אוקיי. אני ככה אתאר זה הפרק הראשון שלנו, אז תאכלו לנו בהצלחה. אתן קצת ככה איזשהו פירוט קצר לגבי מה זה הפודקאסט שאנחנו עושים כאן. שם הפודקאסט הוא סוויץ'. סוויץ' זה מושג שבעצם לקוח מעולם הסקייטבורדינג. כל סקייטר יודע מה זה סוויץ', אני לא אפרט. והמשמעות שלו היא בעצם משקפת מעבר חלק בין נושאים. נושא הפודקאסט עוסקים במשפטים, עוסקים בסקייטבורדינג, בנדל"ן, עסקים, אנשים ומוזיקה. ואנחנו נמצא את החוט המקשר, את הליין המקשר בין כל הנושאים האלה, ואנחנו מקווים שזה יהיה בצורה מעניינת, קולחת, שוטפת, ויהיה קאץ' טוב. הסקייטרים יודעים על מה אני מדבר. אז מיקי, נתחיל? אחלה. טוב, אז אנחנו נתחיל עם מה שנקרא המנה הראשונה, הנושא של קצת נוסטלגיה, קח אותנו לתקופה הפינגווין, המיתולוגי. איזה שנים? בוא נתחיל ב-80, השנים הכי, איך זה התחיל? בוא נשאל ככה, איך התחיל מועדון הפינגווין? טוב, הוא התחיל בשנת 82, אבל אני עוד הייתי ממש צעיר, אני הגעתי רק ב-87-8, כן. במקרה. אוקיי. הייתי עד אז יוצא לכל מיני מקומות, מועדון הבריכה, הקט, ערבי נוער בקולוסיאום, והיינו שומעים, כאילו האהבה שלנו הייתה דפש מוד, קיור, כן. סמיץ, מאוד אוהב, אני אוהב. מה שאתה קורא לו משולש הזהב, באחד הליינים שלך. בדיוק. אוקיי. ואז יום אחד גדלתי בבת ים. אוקיי. בא לי איזה חבר, אומר לי, תקשיב, יום שני באמצע השבוע, חייב לבוא איתי הפינגווין. אנחנו מדברים על גיל? 87, 8. הגיל שלך? 17. אני בוגר פנימייה צבאית. אוקיי. אז התחלתי את כל החיי לילה שלי, בינגויים קצת מאוחר יותר. כן. בסוף י"א עזבתי את הפנימייה, והתחלתי לצאת לבנות כמו כל הילדים ל-17. מגיע לפינגווין בפעם הראשונה. לא יודע איך להסביר את זה. יורד במדרגות, רואה את הווייב. מה זה הווייב? תן לנו קצת תיאור, תכניס אותנו לשם. מועדון שחור, מרתף, ריח, לא יודע איך להסביר את זה. מעשנים במועדון. אז לדעתי כן, אני כבר לא זוכר. הקפדה על גילאים. כל הגילאים. אין 18 ומעלה. היה 16, 17 וגם היו גם בני 30. לא, רק שאנשים יבינו מה זה המועדון, והמועדון מביא לתוכו בעצם איזה סוג של אנשים. כולם לובשים שחור, נתחיל מזה. אוקיי, כמוני לרגע. התחלה הראשונה, השנים הראשונות שהתחילו עם קעקועים, כן. הגינים, והיו גם פנקיסטים, ממש פנקיסטים, מויקן, אנשים. סבון בשיער. סבון, מיני אור, אוקיי. משהו שונה, אנשים שונים. עכשיו, שאתה בא בוא נתחיל מזה מבת ים של שנות ה-80, עם הסטיגמות, עם הדברים. כן. יורד במדרגות, ואני אומר, המקום הזה יהיה שני. וואלה. בפעם הראשונה. מתגנגל, מתחיל לצאת, לברות, שומע פעם ראשונה את The Water Boys, All of the Moon. ננגן את זה על הרקע? כן. אחרי זה B-52, כן, את קר. אוקיי. לא יודע, פעם ראשונה שומע. סחף אותך. סיים. כן, In the Realm of. Front to Fortwo, דברים. ואני מדבר איתך באמצע שבוע. אמצע שבוע. זה מועדון שהיה פעיל בכל השבוע? כל השבוע. חוץ מימי ראשון. אז איזה אנשים זה הביא לשם? מי האנשים שבאו לך? אז אתה מתאר פה איזושהי תת-תרבות, נקרא לזה במרכאות, סצנת שוליים אלטרנטיבית? פעם שנות ה-80. בטח בשנות ה-80. לא היו הרבה מועדונים תל אביב, היו את
פינגווין, שירוקו, ריקוויד, זמן אמיתי, הרובע הדרומי, אוקיי. ואחרי זה היו את המיינסטרים, הקולוסיאום, כן. לא זוכר מה עוד היה, והפינגווין באמת היה שונה. שונה. אחד גם היה בו תמיד הופעות. של להקות. להקות. כמו? כל מי שאתה רוצה התחיל שם. לדוגמה. אז בשנים המאוחרות שלי, זה התחיל מזקני צפת. וואו, אחת הלהקות. טאטו. גם. חברים של נטשה. דרך אגב, אפרופו טאטו, כן. זה צולם לערוץ 2 הניסיוני. ננסה לפשפש בזיכרון מה שנקרא. זה היה פעם ראשונה, שהמועדון היה, לדעתי, איזה 900 איש, שנכנסים בו 500-600. וואו. אי אפשר היה לזוז. הייתי צריך לרדת מהתקניתייה, כן. לאיזשהו מקום, לקח לי חצי שעה. זה ברוב פשוט שהיה עמוס וצפוף. סיוט. והופיעו שם עוד הרבה פורטרט, שעכשיו חוזרים שבדיוק ראינו אותם בכוכב כוכב נולד או משהו כן. כזה, הכוכב הבא. כוכב הבא. ולפניי היו שם ז'אן קונפליקט, פורטיס, סחרוב, כן. פינגו משינה. כן. נושא המקבט הופיעו שם? כן, נושא המקבט התחילו בשנים שלנו. אוקיי, כן. זה יותר 90. לקראת ה-90. סוף ה-80-90, אפילו כן. רוקפור. רוקפור, להקה מעולה. כן. זאת אומרת, זה היה הבמה הראשונה, לדעתי גם אמדורסקי או תערובת אסקוט, אני כבר לא זוכר את השמות, כן. אבל היה מועדון שהוא היה מיוחד. היית בא, רואה את האנשים מכל הגוונים. כן. ובסוף שאתה גם מתחיל להכיר את האנשים, אתה מגלה, זה לא כמו היום נגיד פריפריה גוש דן רבתי. אוקיי. פתאום אתה פוגש אנשים מבאר שבע. מכל הארץ. כל הארץ שהיו באים בימי שישי. במיוחד. מבאר שבע. וואו. חבר'ה חיפאים, חבר'ה יותר רחוקים, אשדודים ודברים. עכשיו אני מדבר איתך שנות ה-80, זה לא היום. שיש נגישות. נגישות, פעם היית צריך לנסוע, עכשיו מבאר שבע, היית צריך לבוא, לא יודע, קצת אז... ב4 מהבית. אתה מדבר על משהו שהטריף את האנשים. זה היה משהו מיוחד. מה היית אומר יכול במידה מסוימת להגיד, אוקיי, זה היה משותף לכולם, כי כל אחד הביא ממה שאני יודע פחות או יותר, אני גדלתי במועדון זמן אמיתי, שהוא הגלגול של השירוקו, ברחוב אילת בתל אביב, אז באמת כל אחד מביא איזושהי ייחודיות מסוימת, לא מיינסטרימית בכלל, ויש איזה משהו משותף לכל האנשים שהיו מגיעים, כי יש גם ז'אנרים שונים של מוזיקה, אז מה יכול להיות משותף, אם אתה יכול להגיד? כל המועדונים צצו אחד אחרי השני, המקומות היחידים שהיה בהם הופעות גם. אני מדבר מבחינת הקהל. מבחינת הקהל, עוד פעם, בשירוקו, זה היה יותר הצפונים. אוקיי. כל הכוסיות היו בשירוקו. אז שהיית בא עם השחור, עם אנשים סוג של היפות, לא פנקיסטים, הכוסיות. והיית רוצה לתפוס קצת בחורות יפות, היית הולך לשירוקו. אוקיי. עכשיו, גם כשהשירוקו והפינגווין היו במרחק של 10 דקות הליכה, כן. אז אנשים היו עושים את הקו הזה, הולכים, חוזרים, בדברים. נהנים משני העולמות. כן, למרות שהקהל שם באמת בשירוקו היה שונה, אבל בשירוקו היה דבר אחד, שהיה שם תקניתן אגדי בשם איתן תבור, אוקיי. שהוא היה אז שם דבר, הוא בא אחרי צ'ופי, שגם היה שם דבר, והיה מיוחד. הזמן אמיתי זה כבר הגינגונג של אחרי הפינגווין. נכון, שנות ה-90. החבר'ה היותר צעירים, אבל באותו מודן, גם מקום מועדון הרבה יותר גדול, כן. עם במה, עם הופעות, ראיתי שם הופעות וואו, שבמקביל היה גם את הריקוד. הריקוד היה לו כמה גינגונגים בכל מיני מקומות, אז זה היה, הריקוד האחרון היה באזור סנמה, אז זה היה כזה, יהודה הלוי, סנמה ושירוקו, לא זוכר את השם. משולש הזהב. אתה יודע, אם אני לוקח את זה להיום, יש איזה משולש זהב לאוכלוסייה שנקרא לה אוכלוסייה ייחודית. האזור של רחוב אילת, מתחם התדר, יש גם ליד, זה שוק לוינסקי, זה ליד שם? כן. שוק לוינסקי, מתחם התדר, ומסביב, כן, חבר'ה בני 30, די מיוחדים, אוהבים מוזיקה די ייחודית, זה אומנם קצת טיפה שונה, אבל יש איזשהו חיבור, אז יש גם איזה משולש זהב באזור הזה שנמצא היום. בוא ספר איזשהו ככה, אתה יודע, חוויה שזכורה לך משם, 2, 3, קח אותנו לשם, מהפינגווין, בטח מהפינגווין. יש הרבה. אני בטוח. אין סוף. תן את הכי טובות. מאיפה אתה רוצה להתחיל?
מההארדקור? הארדקור, אתה יודע, היה ריקוד פוגו, שמעת על הריקוד פוגו? הייתי רוקד פוגו. יפה. בנילי די אלפנט? גם בנילי די אלפנט, כן. רגע, נכניס את נילי די אלפנט? אוקיי. אז בפוגו, זה היה עניין של מי שהולך לגמור חשבון עם אוקיי. זה סוג של מרביץ ראו, מהחבורה שראו ודברים. החבר'ה של הפנקיסטים. כן. אוקיי. עכשיו, אני ירדתי מהתקניתייה לעשות דאווין, סוג של גם אני רוקד פוגו. פיצצו אותי מכות. כבר אני צריך לחזור לתקנית. אנחנו לא מעודדים אלימות, זה הוואי של פעם, אנחנו מדברים על 80. כן, עוד פעם, גם הייתי רזה ודברים, וכל מכה כואבת. כן. אני צריך לחזור לתקנית גם. כן. עכשיו, אתה מסרק אותה, לא כואב לך, כן. אבל כואב. כואב. גמור. כואב. זה בעיטות ומרפקים. כן, אז זה אחד. שתיים, בפינגווין, בהתחלה התקניתייה הייתה סגורה. עם חדר מפתח. אז אנחנו בתום עידן שעוד היה תקניתים, והיה גם קסטות. קסטות? כן, היה גם קסטות. אוקיי. התחלנו מקסטות, תקניתים. בוא אגיד לך שהייתי בצבא, הייתי קרבי, אז הייתי בא לנגן פעם בשבועיים, פעם בשלושה שבועות. עכשיו מה לעשות? יש לנו יצרים בגין 18, היה לי חברה, היה לי כל כך זמן, הייתי בא מהצבא, גמור, ישן, הולך לעבוד תקניתן בשביל לשמור על התחביב, לשמור על זה, שם קסטה כן. מתפנקים. מתפנקים. כן. הבינו. עכשיו שמסתכנים, היה חלון, אין תקניתן. הוא נעלם לרגע. הוא יצא להפסקה. רגע, כן. לפסק זמן מתוק. עוד סיפור אחד שהיה, פעם תמיד היה את הסטיגמה שיש אנשים עושים סקס בשירותים. כן. באחד התקמותים, אני יורד, בן אדם צריך לעשות פיפי, נכון? כן. הולך לעשות פיפי, ושומע בתא לידי, זוג עסוק. עכשיו, היא כנראה הייתה עם משקפיים, והיא הורידה את המשקפיים, שמה אותם על הרצפה. אוקיי. טוב. הייתי קצת שובב, לקחתי את המשקפיים, אמרתי, אני חייב לדעת, מי זאת? אני שומע לקחתי את המשקפיים, שמתי בתקניתייה. לא נגיד שמות, למרות שאני כבר לא ראיתי אותה, גם אם לא באה למסיבות או משהו, אחרי איזה 10 דקות, רבע שעה, אתה מכיר את זה, יש לך מחלקת עבודות ומצוות, למי באים? לדי-ג'יי. תגיד. אתה יכול לבדוק אם מישהו מצא משקפיים? קחי בפעם האחרונה שאתה עושה סקס בשירותים. אז זה היה, אפרופו, עוד משהו מצחיק. אני רוצה שתספר לי רגע, נלך רגע להארדקור, בסדר? אלא אם כן יש לך עוד משהו מצחיק, כי הומור תמיד עדיף. הומור, כן, צריך, לא חסר. אני דיברתי איתך לפני, וסיפרת לי על מקרה לא פשוט שקרה באחד המועדונים. בשירוקו. אנחנו נדבר על מקרה שקרה לפני כמה שנים? בטח גם תחילת ה-90. 90, יש פה כבר למעלה מ-25 שנה, שכבר הוכרע בבית משפט. אז אני אספר לך מה היה, מה הרקע. כן. הגיעו בערים חדשים במועדון הפינגווין, אני הייתי התקניתן, ביקשתי הנאה במשכורת, לא נתנו לי כסף. לא רצו לתת לי הנאה, והרגשתי שגם אני מביא את רוב האנשים, כמו שהיום אני עושה את המסיבות, אז הייתי מאוד דומיננטי. ואז הבערים של השירוקו היה חבר שלי בלי שום קשר, אמרתי לו, תקשיב, אני מביא לך את כל הקהל של הפינגווין, השירוקו. כן. היה חודש, שהפינגווין, ימי שישי, שפעם היה תמיד 600-700 ילד, ריק. כולם בשירוקו. לצערי, אנשים של השירוקו ואנשים של הפינגווין, וזה כבר היה שירוקו בגינגונג שכבר היה פחות צפונים, זאת אומרת שהוא כבר היה מעורב. היה שם איזה חיכוך בין שתיים. רבו בחוץ, דקר אותו, הבן אדם נרצח, אחרי זה המועדון נסגר, ובסוף הייתי צריך להגיע גם לבית משפט בסוג של עדות ודברים. ישב לי על המצפון כמה... בטח, זה גם מטלטל את הקהל שרגיל להגיע לשם. וגם הילד שנרצח... ילד, הוא היה 17-18. כן. היה סוג, עוד פעם, להגיד לך חבר, אבל אתה יודע... מכר, שאתה מכיר, יוצא וזה,
והכי מצחיק גם זה שדקר אותו, זאת אומרת, אתה מכיר את שני הצדדים. כן. אז אתה כואב לך על האדם שנרצח, וההוא שהגיע למקום שלא היה צריך להגיע אליו. כן, נרסו חיים של שתי משפחות. כן. זה היה סוג של שבר בזמן ההוא. כן. החיים חזקים מהקור, אז אחרי זה המשכנו. לחלוטין. חזרנו מהפינגווין, קיבלתי משכורת יותר גבוהה. ובימים נעמים, שנה אחרי, הפכתי להיות הבעלים. איך הגעת לזה? טוב, מלחמת המפרץ, נכון? 92, 3. לא, 91. אחד. כן, נחמן שי, דבר אליי. כן, מלחמת המפרץ, היה כמה חודשים. מועדונים בתל אביב, סגורים, נכון. דברים. אני מאבטח של שמעון פרס. אוקיי. טוב, האמת שהיה לי יותר כימיה עם סוניה משעם שמעון. כן. ואז סוניה ראה אותי, כל הזמן מגיע למשמרות, עצוב. היא אומרת לי, מיקי, מה קורה? אנחנו מדברים על סוניה פרס, אשתו של שמעון פרס, זיכרונו לברכה. היא הייתה כמו אמא בשבילי, ממש. אין נשים כאלה. אהבה אותי, חבל על הזמן. ואז אמרת, תקשיבי, אין עבודה, כי הייתי מתפרנס מזה. הייתי גר לבד בתקופת הצבא, הייתי מחזיק דירה. יפה מאוד. ביפו העתיקה. טוב, זה השנים של פעם. כן. הרווחתי הרבה כסף, כי הייתי מנגן גם הרבה. אוקיי. לימים ההם. ואתה יודע, אין עבודה, מלחמה. עכשיו, לא רק שאין עבודה, גם בזמן מלחמה, אין לי ימי חופש. זאת אומרת, בהבטחה פעם היינו עובדים יומיים, 3 חופש יומיים, זאת אומרת, בהבטחה ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי חופש, שישי, שבת בהבטחה, ראשון, שני חופש, שלישי, רביעי, חמישי בהבטחה, וכדומה. והיא ראתה אותי בדיכאון, ודברים, אמרתי, תקשיב, מאוד קשה לי. ואז יום אחד היא מגיעה אליי, אחד המשמרות, אמרתי, תקשיב, שבוע הבא, או בשבועיים הקרובים, איך להיות הפסקת אש, בוש האבא שהיה אז, כן. זה, אז אני מקווה שהחיים יחזרו לתל אביב לשמחה, ותחזור לעבוד. טוב. אני מגיע לבן אדם, איציק אבנרי, זה הבעלים המיתולוגי של הפינגווין, אבל שהוא היה מזכיר אותו לאנשים. הנכס כביכול, היה שייך לו? זה לא היה שייך לו, הוא היה כאילו קבלן שני, שהוא היה מזכיר אותו, היה להם כמה מועדונים, בחור בשם איציק אבנרי, וגם בחור בשם יאנוש. אוקיי. מגיע לאיציק אבנרי, וזה היה חוש העסקי הראשון. אמרתי, תקשיב, אני רוצה להזכיר את המועדון, במלחמה. המועדון היה נמצא ברחוב בין יהודה הלוי 43. כן. אני רוצה להזכיר את המקום. ואז שילמו הרבה מאוד כסף, אני מדבר איתך אז, בשנים 91, 20,000 שקל בחודש. לא יודע, תעשה את זה בערך של היום, אין לי מושג כמה זה. כן. הרבה מאוד כסף. הרבה מאוד. ואז היה לי איזה סוג של כסף, גם שקיבלתי ירושה משאבא שלי שנפטר, ודברים. אבל אני רוצה להזכיר את המועדון. אני רוצה לקחת אותו, אומר לי, אני נותן לך שנה מראש. אבל, אני רוצה מחיר טוב, אם המלחמה אני לוקח סיכון, גם אם יהיה סגור עוד חודשיים, 3. כן. שאני יודע בתוך תוכי עוד 7 המלחמה נגמרת. כן. מי לא רוצה כסף, אתה יודע, קיבל יחסית כסף יפה שנה מראש. כן. אחרי 2 שבועות. המקום מפוצץ. מה זה מפוצץ? עכשיו היינו ילדים. פעם ראשונה אנחנו בעלי מועדון. כן. מאוד עם איך להסתובב עם הכסף. עכשיו זה לא כמו היום שטרות, לא היה שטרות של 200 שקל. הרוב זה היה 20, 50. אתה עם חבילות יוצא. כן. אז היה את השקיות של הזבל, של העירייה הכתומות. כן. הייתי מונית, לא היה לי אותו, הייתי גר גם ביפו העתיקה, נוסע עם שקית של כסף של זבל. בשקית זבל. עם כסף. כן. עכשיו איך אתה סופר את הכסף? ביד. סדר הרמות, כן. עושה הרמה אחת, ידע עוד הרמה, ואז אתה אומר, אני סופר את הרמה אחד, סדר. אבל זה שתבין, לא היה לנו חיים, כי היינו גם הסוג של הבן, היה לי שותף, היום הוא גר ביפן כבר הרבה מאוד שנים, מה שכן אבא שלו היה מפקד המחוז הצפוני במשטרה. אז היה לנו מה שנקרא שמירה, סוג של שמירה, שמרו לנו מהמועדון, כי תמיד היו באים, רואים את הפנקיסטים בחוץ, זורקים עליהם דברים, עושים דברים. כל מיני חיכוכים מאוכלוסיות. עם אנשים מבחוץ. מבחוץ. כי הפנקיסטים תמיד היו איזה סוג, אבל היה לנו שמירה, מה שנקרא. שהם מושכים אש, בצורה מסוימת, בגלל הנראות שלהם, בגלל
אז זה היה נחמד, עבדנו באמת, וואו, היה אחרי המלחמה פיצוץ, עשינו כסף, אבל זה באמת עבודה מאוד קשה, זה להביא בבוקר סחורה, שתייה, דברים, כוח אדם, לדאוג לאנשים, ליחצנים, עכשיו פעם, זה לא כמו היום, אתה מעלה איבנט בפייסבוק או בוואטסאפ. כן, זה להריץ את זה מפה לאוזן. יושב מומחה בן אדם, שהיה עושה רגי, הולך ברגל בתל אביב, מבית ספר לבית ספר, מחלק הזמנות. כן. עכשיו, פעם הזמנה, אנשים היו, וואו, מחכים לך, שתבין להם הזמנה. כן. עכשיו, בהזמנה היה גם לפעמים סוג של הנחה, 5 שקלים, 10 שקלים, כבר לא זוכר, וזה היה ראית. אבל, שהיום אני חושב על זה, אני רואה את הדור גם של הילדים שלי, של החברים שלי, הם לא ילכו ברגל את מה שאנחנו. לא, זה אין ספק. היום יש הרבה היצע שפע, גם בעולם, נקרא לזה עולמות הפנאי והבידור והבילוי, ובסופו של דבר, אני חושב שבן אדם צריך להתחבר למה שעושה לו טוב, לאנשים שהוא רואה בהם משהו דומה, למה שהוא מחפש. אז אני, ככה, אם אנחנו נעשה איזשהו חיבור להיום, היום אתה גם בעצם מפיק מסיבות של אותם בוגרים, בני 40 פלוס 50, אני בן 49, וגם יש מדי פעם גם קהל צעיר יותר באופן יחסי, 30 מדי פעם מגיעים, וזה משתלב. אז בוא ככה תן אינפוט על איך עושים מסיבה לקהל הבוגר היום. בוא נתחיל מאיפה זה התחיל. מאיפה זה התחיל? אני עוד מעט חוגג 55, אבל כשחגגתי 40, כמובן חיפשתי מה אני עושה משהו מיוחד. נכון, תמיד שיש לך יום הולדת הגור, 40, 50, כן. 30. ואז היה לי איזה סוג של חלום, שאני עושה מסיבת יום הולדת 40 בפינגווין. אבל מה הבעיה? מה? אין פינגווין, פינגווין סגור. כן. לא יודע איך הכוכבים מסתדרים, פתחו את מועדון הפינגווין מחדש, קצת לפני גיל 40. ונשאר בשם פינגווין, אבל משהו אחר, היה מוזיקה אלקטרונית. כן, האוס כזה, זה היה הפך להיות בר תל אביבי, משהו בסגנון הזה. טוב. בסוף מסתדר אחד ועוד אחד, ואני מגיע וחוגג שם יום הולדת 40, ווואו, עכשיו מה קורה? מפרסם אמצע שבוע. או כמו המסיבה ביום 5 או 6. באו כמויות, ופתאום פרצופים שלא ראית. 4 שנים. מה זה 4 שנים? כמעט 20 שנה. כן. ובאו הרבה מאוד אנשים. כן. עכשיו, התברר, עוד פעם, זה התחלה של השנים הראשונות של הפייסבוק. אז היה שחקנים שכבר עשו מסיבות שהיו פה לפניי, כן. אבל כשהם קמו אחריי, זאת אומרת, שאני עזבתי ב-96, הם המשיכו ונשארו עד אותו זמן. ואני באתי להם משום מקום. אוקיי. ופתאום האנשים כנראה שמרו לך חסד נעורים. כן. כי חלק אולי כן אהבו אותי, חלק היה שונה, ופתאום התחיל להגיע, וואו. פתאום מעוד מסיבה. תשמע, חוויות נעורים, נקרא לזה נעורים 17, 18, 21, הן מאוד מאוד חזקות. אתה בגיל 40, 50, לפעמים מתחבר אליהם מחדש, ומחיות אותך. אני חושב שזה חלק מהמקום שאנשים מגיעים למסיבות שבאמת רוצים. אני חייב להגיד לך באופן אישי, שאחת מהמסיבות שהכי נהניתי בהן אצלך בליין, זו המסיבה שהייתה בשבת בצהריים. היא מתחילה ב-4, אתה כאילו גולש אליה מתוך יום שבת, אתה מטייל, פוגש את החברים הקרובים, יושב אוכל פיצה פה, מטייל קצת בפארק, שעה, אוקיי חבר'ה, יש מסיבה. הולכים למסיבה, מקום גדול, 2 רחבות, די-ג'ים טובים, אבנר מלכה, די-ג'י אהוב עליי, וואלה, אתה בכיף, נכנס פנימה, לא מעשנים במועדון. אני מעשן סיגריות, ואני נהנה מזה שלא מעשנים. זה כיף, בעיקר לנשים שלא מעשנות והן מרגישות את זה, וזה מבריח אותם, יחד עם בני זוגם החוצה, וזה מביא אותם בעצם. ואתה יצא באמצע מסיבה, אור יום, רוצה לעשן סיגריה בחוץ, חוזר, וואלה, סבבה. הוא רואה את הבן אדם באור יום. רואה את הבן אדם, זה בא בכיף, ואז 11-12 בלילה, אחרי כמה שעות טובות של ריקוד, ומוזיקה טובה, וחברים ופרצופים מוכרים. אמבטיה ונישון. פותח את השבוע, ברגוע ובאנרגיות טובות, מייצר תפוקה, כסף, וחיים טובים. אז אחד, אני עדיין איש של הלילה, עדיין מעדיף את הלילות הלילה יש קסם, אבל לא כולם תמיד, בטח בגילים שלנו, בנויים. אז אני משתדר, אני אומר, אני 55, אבל ברוחי אני עוד... כן. 40,
אני מקווה שנעשה עוד. זה המסיבה שעשיתי עם אורן טופט. כן. אני מקווה שנעשה עוד מסיבות כאלו בשבתות צהריים. זה נהיה סוג של טרנד בשנתיים האחרונות. נחמד, כי כמו לאנשים שמעדיפים לצאת מוקדם, ללכת לישון מוקדם. אבל שוב, אני יותר בן אדם של חיי לילה. כן, לילה יש לו קסם שלו, אין ספק. כן, אחרת. אז רגע, אתה בעצם, כמו שאמרנו בהתחלה, מפיק לא רק ליין אחד. בוא, תן לנו ככה איזה סקירה. אז נעשה סדר. בדיוק. התחלנו כמובן, מהחוזרים לפינגווין, שזה הכי פינגווין, הכי ארטקור של פעם, המוזיקה של פעם, שרק אנחנו מנגנים, כן. גם אני חזרתי לנגן כתקליטן, כן. אז זה עשה לך פתאום עוד פעם, אחרי שאתה בא מהעסקים, מהדברים, מכל הדברים, פתאום, וואו, בלי שום קשר שנהיה עכשיו איזה טרנד בשנים האחרונות, שהרבה בעלי עסקים, כן. והרבה מנכ"לים של חברות, ודברים פתאום נהיו תקליטנים. כן. גם ידוענים. זה נהיה כזה... זה נהיה טרנדי, כן. זה מגניב. האחרון זה עוז זהבי, השחקן, נהיה תקליטן. אוקיי. מאור בוזגלו. אוקיי. כן. ויש עוד הרבה. איזה מוזיקה הם מנגנים? הם מנגנים... אלקטרוני. זה נראה טוב. יפה. אנחנו מפרגנים. כן. אז התחלתי עם הפינגווין. אבל אחרי זה אמרנו, אוקיי, איך אנחנו מוצאים מקום לניו אוהב. כן. ואז ביחד עם אורן שריג, ממועדון דפש מוד, שעוד היה עם אבנר, כן. הקמנו אמרתם בוא נעשה רעיון של משומש הזהב, ננגן כל הערב דפש מוד, סמיץ והקיור. אוקיי. עשינו כמה מסיבות בברקפסט, פירקנו את המקום, רצנו עם זה, חבל הזמן. אוקיי. רק הבעיה, כמה אתה יכול לשמוע את אותו שירים, באותו הערב, דפש מוד, סמיץ והקיור. כן. ואז אמרנו, בוא נשלב קצת שירים של ניו אוהב. בדיוק, זה רפרטואר, צריך קצת משהו שונה. אז זה גם ליין שרץ כבר 15 שנה. עוד ליין שעשינו, שזה היה, התחלתי אותו אפשר להגיד בשנתיים האחרונות, מתוך דרישה של אנשים, שזה נקרא Forever Young, שזה יותר ה-Happy 80s, זאת אומרת, במסיבה שאתה יכול לשמוע מדונה וג'ורג' מייקל. סמנטה פוקס. בדיוק. כן. כל החבר'ה השמחים. כן. להגיד לזכותו שירון אשבן פתח את זה ריקומם בתוכנית רדיו, כן. אז זה חזר סוג של הנוסטלגיה של נכון. השירים שיותר מכירים אותם מהתוכניות רדיו של זיכרונה לברכה, שושטרי. נכון. ומה עם קוטנר? ובין לבין, יש לי אהבה שהיא הרבה שנים, אני גם התחלתי בזמנו אחרי הפינגווין, לנגן טרנס, וזה היה ניו ביט, אסיד, ניו ביט, טרנס. שזה הגלגולים הראשונים של הטרנס. הגלגולים הראשונים, שסוף ה-80, תחילת ה-90. כן. את המסיבות הראשונות בכל מיני מקומות בארץ. סיבות טבע. והייתי בין התקליטנים הראשונים במועדון הכי מיוחד, שהתחיל את כל המהפכה בארץ, שנקרא מועדון הבעיה. לא חושב ששמעת עליו. לא. וזה היה מועדון. ספר. הכי קרחנה. לא היה כזה. איפה זה היה? חוב המקצוע משהו בתל אביב, באזור המסגר. אוקיי, ריבל, משהו כזה, לא? תקשיב, יושב מולך בן אדם שאני סחי כל החיים. אתה יודע, דרך אגב, כן. אני מגיל 20, אני לא שותה אלכוהול. כן. אתה ידעת? לא. לא מעשן סיגרות, לא נוגע בסמים. יפה. זאת אומרת, זה הנדיר. כן. גם אני נשוי 35, עם אותו בחורה 35 שנה. יסוד. כן. אז אני לא אשכח את זה שיוצא מועדון הבעיה, כולם גמורים, כל האנשים שמים, אני יחידי סחי. כן. יוצא, המועדון נסגר 6 בבוקר, 7 בבוקר, אני יוצא החוצה, אנשים הולכים לעבודה שם, אזור המסגר, כן. זה היה מוזר. אורן נוסע הביתה, אז התחלנו את המסיבות האלקטרוניות, ובשנים האחרונות אני משלב גם את האלקטרוני, אנשים אחרים לגמרי. כן. בודדים, בהתחלה באו אנשים שגם היו באים למסיבות. שזה זלג מכאן לך. כן, מפה 10 איש מפה, 20 איש מפה. שנים האחרונות התחלתי להעביר לארץ את כל התקליטנים. גגארין אחד המועדונים המדהימים, ובעצם אתה מספר לנו כרגע על פול אוקנפלד, על ההופעה שהבאת אותו לארץ. 30/8/23, והיה לי עוד הופעה עם אנדואן, הלהקה. הם לא מטורקיה? לא, אנדואן גרמנים, ב-22/9/23, עם פסטיבל אלקטרוני שהבאתי עוד 2 תקליטנים, דאקסון, שזה סוג של כוח עולה בקנאפ טרנס, ובחורה אוקראינית מדהימה, בשם קריסמי, ותחשוב ששבועיים אחרי, אנחנו מגיעים ל7 באוקטובר, ומאז, לצערי,
אף אחד לא רוצה להגיע לארץ, פניתי עכשיו לכמה שמות, יש לי יום הולדת 55 בינואר, רציתי להפתיע את עצמי באיזה תקניתן רציני, אנשים שגם ערכתי אותם, שהייתי להם פה, זה בינתיים לך בצורה יפה, אנחנו רוצים לחזור לישראל, אבל לא עכשיו. כן. ימתינו. הדבר האחרון שהתחלתי, שיש לי את זה גם ביום שישי הקרוב, שזה הכי נוסטלגי והכי חוזר לעבר, זה אוזן על פטיפון, שמנגנים עם תקניתים. שזה קטע. קטע אדיר. יש יותר כיף מלשמוע מוזיקה, עם הקרחצ'ים האלה של התקליטים, זה בטח לאנשים בני 30, 40, 50, לא יודע אם 30, אבל זה מזכיר תמיד לכולם, זה לוקח אותם הביתה, לאבא, לדוד, ששם את החמחת על התקליט, הוא אומר לך, אל תיגע, שזה לא ישרט, והתקליט אתה נוגע, והמחט קופצת, ואתה שורט את התקליט, והוא כועס עליך. כן. אז החזרתי שם תקניתן, שהיה תקניתן האגדי של הפורום בבאר שבע, הרזידנט דני סידס, שגם חבר שלי, שהתחלנו בענף הביטוח בשנים, היום הוא סוכן ביטוח די גדול, וגם הוא עובר את החיידק כשאני עברתי בגיל 40, הוא עובר אותו היום בגיל 56. כן. כמובן צירפנו גם את אלעד רון, שעשה לי את החיבור עם האוזן, עם הפטיפונים, עם הדברים, ועכשיו אנחנו יוצאים בקונספט חדש, שבכל ערב חוץ מדני ואלעד, יהיה גם תקניתן בהפתעה. זאת אומרת שלא יודע מי התקניתן. מגניב. כן. תקן אותי אם אני טוען, אני זוכר שפעם אחת עשית משהו, שאני חשבתי שזה מיוחד, אם אני לא טועה. אמרת לחבר'ה, אני נותן 15 דקות, 5 דקות, לכל אחד שרוצה לעלות. כן. אתה יודע איזה מגניב זה? חצי שעה. אחד הדברים לדעתי הכי גדולים, ואני אפרגן פה לחבר עבר ילדות, למרות שאנחנו לא בקשר היום, אבל בעיניי הוא די-ג'יי מצוין, קובי סאקה, שלימד אותי דבר, אנחנו היינו חברים מגיל מאוד מאוד צעיר, לימד אותי דבר שמנקודת מבט של די-ג'יי, אני היום אומר, הוא צדק לאורך כל הדרך, הוא התחיל את זה בגיל 12, 13, והוא ממש חי ונושם את זה עד היום. אחד הטובים. אחד הטובים לחלוטין, ולמה הוא אחד הטובים? הוא יודע לקרות קל. הוא יודע לקרוא קהל. זאת אומרת, עד כמה שזה היה חשוב לו, זה שאם הוא נניח נמצא, עמדת הדי-ג'יי נמצאת במקום גבוה, מרוחק, הוא מבקש שינוי מיקום כדי להיות קרוב לקהל, לחיות את הקהל. ויש לזה משמעות מאוד גדולה, כי ברגע שדי-ג'יי יושב בבוט מרוחק, או מנטלית, או בחושים מנותק מהקהל, הוא לא ממשיך להחזיק את הרחבה. וזה משהו מתפספס. אבל איך זה מתקשר למה שאנחנו מדברים כרגע? אתה לא רק מחובר לקהל, אתה מביא את הקהל לעמדה. כן, זה היה נקרא די-ג'יי אבן, שמונה, אני לא זוכר 8 או 10, שנתתי להם כל אחד חצי שעה. עשיתי את זה פעם ראשונה, אני חושב עוד בברסקו ב-2012, 2013, 2014. אנחנו לא מדברים על די-ג'יי מקצועיים. לא, זה כמו שאני מחר עכשיו. אני אומר לך, כן, תבוא תנגן חצי שעה. מה שאני רוצה. מה שאתה רוצה. משתגע אליהם. פרי סטייל חופשי. פרי סטייל. כן. לפעמים ההוא ניגן... לא שמעתי על דבר כזה באף מקום. היה נחמד. אף מועדון. כן, היה נחמד, אבל זה יותר ערב חברים. כן. כי בסוף אנחנו קהילה, בסדר? אבל היתרון בקטע הזה, עוד פעם, זו קהילה. מה שכן, אולי אז כל אחד בא בשיר שהוא מוריד, שיר שמעלה, אז אתה עולה, יורד, מה שתקליטן אחד אמור לעשות. אבל הקונספט מגניב לה... אז דרך אגב, באחד האירועים האחרונים, זה היה בפברואר, לפני כמה שנים גיניתי את רוני פגץ, שעד היום הוא גם. יד ימיני. מצוין. ובאחרון גיניתי את שירי להב. שהיא גם מצוינת. כן, שהיא מצוינת, היא גם... תספר לי קצת על אבנר מלכה. אבנר זה עירוי. נכון. אז קודם כל... מה הוא מנגן? דארק אייטיז. דארק אייטיז. אבל מיוחדים. בן אדם יודע למקסס. ידע. חבל על הזמן. אבל אולי, אני לא יודע אם אתה יודע, אבנר גם היה קצת אחרי הפינגווין, מנגן טכנו. כאילו טכנו של פעם, טכנו טרנס של פעם, גם היה תקניתן בחסד. כן, עדיין. היום הוא יותר במסיבות שלנו רק של הדארק. כן. אבל פעם בשנים ההם... שזה מה שנקרא החדר האחורי. כן, לא, אבל אני מדבר איתך שעוד היה מסיבות, כבר לא מקרן של הפינגווין, אחרי הפינגווין, הוא ודני קיי, בטח שמעת על דני, כן. הם... אורן אנטמן, הם יצאו מה שנקרא לאזור הארצי
של האלקטרוני, וכל אחד מהם היה תותח, ברור שאבנר הוא אחד הטובים. היום זה כבר דור אחר שמנגנים אלקטרוני, מה שכן אנחנו עדיין משתדלים להביא אותו הרבה, ננגן אצלנו את קורן בערבי דארק, אבנר זה אבנר. תגיד, אתה יודע מה הכינוי שלו? איך? סר. סר אבנר מלכה, נכון. סר, זה סר. שמע, רציתי לשאול אותך, אתה יודע, בכל זאת שנים, על גבי שנים של הרבה אנשים שמכירים אחד את השני, לאורך השנים קורים דברים. ספר לי על איזשהו התגייסות למען, הקהילה מתגייסת למען אחד, כוחו של אחד, מה שנקרא. קרו מקרים כאלו? אז קרו הרבה מקרים. המקרה האחרון, לצערנו, זה גינת ינאי, גינת אבידן, סליחה, גינת אבידן שנפטרה בפתאומיות. בגיל? ציונת, פחות מ-50. מתאונה ומאיזה סיבוך שבא בעקבותיה. פשוט הזוי, שהייתה אהובה על כולם, וקיבלנו את הקהילה, כל הקהילה קיבלה את ינאי, הגרוש שלה, האמן שלה יותר נכון, סליחה, האמן שלה, ושמרנו עליו קרוב שהוא יישאר איתנו, אז ממש היה בהתגייסות בשבעה ואחרי השבעה, זה אחד, היה לנו את ג'קי קריספין, זכרונו לברכה, שנפטר, שהוא היה וואו. אז גם אותו דבר, אשתו, היום אנחנו שומרים אותה צמודה לנו, והיא לא הייתה ביתו, זה היה מצחיק, הוא היה יוצא לבד, הוא היה מוקף קאט מעריצות, כן. הוא היה בן אדם הכי מגניב בעולם, אני אוהד הפועל, הוא אוהד מכבי, הוא שרוף מכבי, אני שרוף הפועל, ויכוחים מפה עד הודעה חדשה, תראה, אבל חברים, לחלוטין. זה נקודה שחשוב לי להגיד אותה בפודקאסט, אנחנו לא מכניסים לפודקאסט, אני לא מכניס לפודקאסט פוליטיקה בכלל, אבל אני כן אגיד ככה, כי יש לזה, המטרה היא להגיד, שיש הרבה מן המשותף על השונה. אני, מה שקוראים ממחנה הימין, מיקי מהמחנה השני נקרא לזה, אבל יש הרבה משותף, אפשר ליצור ואפשר הכל, וזה יכולה להיות דוגמה לכל עם ישראל, לא שאנחנו דוגמה אלית, אבל זו דוגמה לכך שהיום יום מנצח את הוויכוחים, בוא נאמר, מעל פני השטח, שהם אמוציונליים, הם לא בהכרח מביאים אחד את השני למקום שאתה רוצה שיביא אותו, אפשר לנהל שיח, אפשר לא להסכים, אבל אני חושב שבמיוחד אחרי השביעי באוקטובר, כולנו חווינו, מכל הצדדים חווינו את זה, אני חושב שהרבה משני הצדדים, נקרא לזה, או משני צידי המתרס הפוליטי, החברתי, כי בעצם אנחנו עם אחד, זה לא יעזור כלום. מבינים שהפילוג והמחלוקת הם האויב. הם האויב שלנו במדינת ישראל, הם החלישו אותנו, הפילוג והמחלוקת, החלישה אותנו מבפנים, והיא מחלישה אותנו גם כלפי חוץ, והיום יש איזושהי התגייסות, למרות שעדיין יש כל מיני אירועים שקורים בחוץ, לא ניגע בהם כרגע, גם לא ניגע בנושא של הנהגה, ממשלה ואופוזיציה, אופוזיציה כרגע, אבל אנחנו מדברים על אנשים הפשוטים כמוני כמוך, שכן יודעים לעשות את החיבור, וכמונו יש עוד 7 מיליון. אז אני לוקח את השביעי באוקטובר, דווקא אני חוזר לימים של הפינגווין. כן. כי דווקא בפינגווין תמיד היינו השונים, זאת אומרת אנחנו קיבלנו את כולם כביכול. כן. בסדר? לא שפטתם אף אחד. אף אחד. לא משנה איך הוא רוקד, לא משנה איך הוא נראה, או מה הוא עושה. פנקיסט, זה, לא משנה לבוש שחור, לבוש אדום, לבוש לבן, קיבלנו את כולם אלינו. כן. וזה משהו שמילדות התווה לי את הדרך לחיים. כן. גם היום, בעסק שלי באינטרנט, אני עובד, במיוחד אחרי השביעי באוקטובר, שאני מוכר הרבה ריהוט. אני עובד עם מפעלים, גם מפעלים של ישראלים, גם מפעלים של ערבים. כן. ערבים פה, מתוצרת ערבי ישראל. ואחרי השביעי באוקטובר היה מאוד קשה, אני לא רוצה מרכיב ערבי, לא רוצה דברים. כן. אבל בסוף אני נותן, אנחנו, כמו שאני אומר, אנחנו עם אחד. נכון. ואנחנו צריכים כולם לחיות ביחד. וזה מה שאני דוגן. נכון. עכשיו אני יכול להגיד לך רק נקודה קטנה, אני בגדול בא גם מבית ימני, גדלתי בבת ים, בת ים זה פעם היה מעוז של המיקוד, נכון. ודברים. שנהייתי המאבטח של שמעון פרס, השתנו כל שם התבגרתי, מה שנקרא, ומסתכלתי על הדברים אחרת. אוקיי. עכשיו עוד פעם, שלא תבין,
אני רואה איש, שמות תבין, אני רואה איש שמאל, איש מרכז, כן. ויש לי הרבה חברים מפה ומפה ומפה, ברור. לא, באמת, משתדל, לא מערבב פוליטיקה, לצערי, היה לנו ויכוח, יש פה ושם. זה לפעמים זולג, כי אני אגיד לך, המציאות היא כל כך אינטנס, היא כל כך נמרצת, שלפעמים אתה נשאב לזה, אבל העניין הוא באמת לעשות עבודה עצמית על עצמך, לא להגיד, רגע, הממשלה הזאת, האופוזיציה הזאת, הם אחראים, הם אשמים, קח את האחריות, תימנע מהמחלוקת, אני גם מגיע מנקודת מבט קצת אמונית, כמו שרואים, אין לי כיפה, אבל אני מאמין בקדוש ברוך הוא מאוד מאוד, אני מאמין שבשמיים לא אוהבים מחלוקת, לא אוהבים פילוג, לא אוהבים את זה. אז רגע לפני אני יש לי מוטו אחר בכלל לפוליטיקה. שצריך, כמו בארצות הברית, צריך להתחלף כל 4-8 שנים. אני מניח את זה רגע בצד, אני מניח את כל הגורמים האלה בצד, אני מדבר רגע רק עלינו, העם, האנשים הפשוטים, מה שנקרא, ואני חושב שבאמת העניין הזה של מחלוקת ופילוג, צריך וכדאי להימנע ממנה, וזה לא אומר שאתה לא יכול לנהל שיח או לא להסכים, זה בסדר, אבל לא להגיע למצבי הקיצון, משני הצדדים שהם לא טובים לאף אחד. אז בוא נחזור רגע שנייה אחת לנושא שלנו, בהקשר של המסיבות שלך. איך אתה רואה את הקהל הצעיר, איפה החיבור של הקהל הצעיר שבכל זאת חלקו מגיע קהל צעיר? לא מגיע כמעט, לצערי. מגיע מעט, אבל מגיע. באופן יחסי, ממה שאני ראיתי לפחות, פה ושם מגיעים, אבל... הלוואי והייתי יכול להצעיר את הקהל, אז דווקא לשנות ולהצעיר אי אפשר, ואין לנו כוונה. כוונה להצעיר שהיו באים, שאנחנו התחלנו את המסיבות בגיל 40, אז היינו יחסית 40 צעירים. כן. עכשיו, אמרתי לטופט, אני חושב לפני איזה חודש... אורן טופט היה, ככה בקצרה נפרגן ונגיד גם לאורן טופט, הגילאים שלי, אפשר להגיד 40, 50, 40, 45, 49, היה בעצם מנהל את מועדון האזימות, שניגנו בו הרבה אלטרנטיב, נכון. גראנג', ברית פופ. כן, יותר 90. הוא גדל ב-90 יותר, נכון. דומיננטי ב-90. נכון. המסיבות שלו היו פעם סיבות מצוינות, הכי גדולות. נכון. ואז אמרתי גם לפני איזה חודש, לא זוכר, בהתכתבות או בשיחה, זה שאנחנו עוד בגיל 55 עושים מסיבות, זה הישג. באמת, לחלוטין. כי תסתכל מה היו עושים ההורים שלנו. הולכים לישון. או שחק כנפים, נכון. או לפטפט ורחל על האי והאי והאי והאי, וזה, והולכים לישון. נכון. ואני, יכול להגיד לך, גם אחרי המסיבות שני, אני לא תמיד חוזר הביתה. לפעמים אני ממשיך, גגרין, מסיבה אלקטרונית. כן. בשנתיים האחרונות הכרתי את הדאנג'ן, שמאוד מסקרן. כמו שאני אמרתי לך, לא עושה כלום, אני בא... כן, אני הבנתי שזה הפך להיות מן חוויה אנתרופולוגית, נקרא לזה. סליחה שאני משתמש בביטוי הזה, אנשים באים לראות את הספארי, בני אדם לחלוטין, אז רק ביטוי, לא להבליב אף אחד. אבל זה לא אומר שהוא חייב להיות מעורבים. זה מזכיר לי עוד פעם, הדאנג'ן זה כמו הפינגווין של פעם, שהיית בא רואה פנקיסטים, לא היה פנקיסטים בקולוסיאום, נכון? לא היה פנקיסטים בסינרמה. כשאתה בא לפינגווין היית רואה פנקיסטים, אז בדאנג'ן יש את הדברים שלא מיוחדים, עוד פעם, בגין קצת מבוגר, לראות קצת דברים של פטיש וקינקים, זה לא דבר רע, ואז אתה בא, רואה בזה, ובסוף חוזר הביתה, בסוף אני חוזר הביתה לאישה. ברור, זה הכי חשוב. אגב, יש כאלה שיכולים להגיד, רגע, מה אני צריך? זה בגדר זימה תועבה, אין בעיה, מקובל, שמור את העיניים. מי שלא רוצה, שלא. לא הגיע, זה בסדר, ומי שמעניין אותו, כל אחד לפי בחירתו, ולוקח את האחריות על מה שהוא עושה. אז בואו נחזור רגע לקהל הצעיר, אנחנו רוצים להבין איפה החיבור יכול כן לקרות, להיווצר. אז אם אני מסתכל על תחילת השיחה שלנו, אז דיברנו על החבר'ה שבעצם מבלים באזורים של התדר, מועדון הרפי, שוק לוינסקי שם, פלורנטין, שמכל האירועי תרבות שהיו שם, יש שם משהו שמאפיינים מאוד דומים. הם יכולים למצוא את עצמם במסיבות אצלך, אפשר לומר, במידה מסוימת, Dark 80s, New Wave, אלקטרוני. בניו וייב כן. אוקיי. השאלה אם אנשים אוהבים 80s. אם הם שומעים 80s או שמעו 80s ואוהבים, אז ברור. כן. מגיעים בודדים, או ילדים שאפילו באים עם ההורים ביחד, כן. שזה מדהים. כן.
מבקשים ממני רישות, כי אני רושם תמיד הכניסה מגיל 30 פלוס, לפעמים אני רושם כן. 27, ואז הם שולחים לילד בין 22, אז אתה מוריד את זה. הכל בסדר, אם אתם אחראים עליו זה בסדר. הגיעו כמה בנות בשבועיים האחרונים, היה איזה מסיבה, הגיעו כמה בנות חתיכות, אני אפילו, אתה יודע, אני לא מדבר איתם כי מרגיש לא בנוח. אבל היו באמת חתיכות. בוא נגיד שתהיה הענות, סליחה שאני רגע מתפרץ. בוא נגיד שתהיה הענות, פתאום חבר'ה מהאזור הזה, גילאי ה-30, אומרים, איך אתה בעצם יוצר ערב עם אותה מוזיקה, עם אותם די-ג'אים, עם אותו קהל, אתה מערב קהלים, איך אתה... שאלת $1,000,000. שאלת $1,000,000, עד שזה לא קורה, אתה לא יודע. וואו, אם תמצא לי את הנוסחה, אני מכניס אותך איתי שותף. רק שלא, בוא יודע איך להגיע, עוד פעם. אנחנו עושים פוסטים. לא רודפים אחרי אף אחד. לא, אנחנו עושים... זה צריך לבוא מהרצון הפנימי שלהם, לשמוע מוזיקה ממש טובה, שמתחברת ללב וגורמת לגוף לרקוד, ועושה כיף. כן, לדעתי עוד פעם, אם אתה פחות מ-40, אין סיכוי שאתה מכיר 80s ו... דארק 80s. דארק, עזוב דארק, ערכת קיצון, בסדר? דארק זה רק אם אבא שמע בבית, Joy Division, Bauer, Sister of Mercy. אז תן לי רגע, אני מתחבר שנייה רגע למקום הזה. קודם כל, תגיד לי איך אתה בעצם רואה אותם במסיבות, ואני אגיד לך איפה בדארק, הלכת לקיצון, שם אני מתחבר למוזיקה הזאת. אז אתה רואה אותם בעצם מגיעים בז'אנר שהוא יותר מרוכך, ויותר מעודכן, ואז לאט לאט לתוך המקומות האלה של המוזיקה המקורית. יש כמה ריינים בעיר של שנות ה-80, בסדר? אני רואה היחידי. כן. אני רואה המצאתי את הגנגן. Happy 80s, גלגלצי. אז יש במקומות מסוימים שאני רואה, שהייתי בכמה מקומות, קהל יותר צעיר. אבל לא בהרבה, אבל עדיין הוא 40 פלוס. אוקיי. בסדר? ה-30 פלוס, לדעתי גם את ה-90 הם כבר... אתה יודע מה? בוא נעשה משהו כזה. תן לנו ככה איזה, למרות שבשידור אנחנו גם נשמע את המוזיקה שדיברנו עליה בהתחלה, אבל תן לנו כמה שמות של הרכבים עם שירים, ככה ממש בשלוף שתיתן כרגע, מי ששומע אותנו כרגע, אתה יכול להגיד לו, יחפש בספוטיפיי, יוטיוב, whatever, שוט. בוא נתחיל ככה, יש את החבר'ה שזה יותר הגיטרות שפעם, שזה פיקסיז, שהרבה מכירים, כי זה גם עבר ה-90. לא, אבל זה התחיל ב-80. נכון. יש לך The Mission, Sister of Mercy, Bowers, Joy Division, זה גיטרות. כן. ויש את כל הלהקות האלקטרוניות שהתחילו את המהפכה האלקטרונית באומן. זה התחיל מקראפטוורק, עוד בשנות ה-70 המאוחרות. אחרי זה אנחנו... We are the robots. Yes. ובסוף ה-80, כל הג'אנר של Front of Footprint, Split Second. שזה מבין. ואז עד היום הם מופיעים, וחבל על הזמן. שזה איזשהו המשך אלקטרוני של פאנק, סופט פאנק כזה, נכון? אם אתה זוכר באוסף בחזרה רפינו יש את Inner Light פנטזיה, את השיר. כן. שהוא שיר שהם נגנים אותו גם במסיבות טרנס. נכון. גם עשו עליו 1,000,001 גרסאות בכל מיני... נכון, חלק מהאבולוציה של המוזיקה. אז לפעמים שאני בא למסיבות, פתאום אני שומע אותו במשהו חדשני, פתאום באיזה גרסה, אז אני רואה בחיוך, וואו, מכיר את זה. אוקיי. הבעיה שזה עוד פעם, זה דור שהם שומעים דברים אחרים. חלקם. רובם. אבל חלקם כן שומעים, כי אני נכחתי בעצמי. אם זה לא בא מהבית, הם לא ישמעו. נכון, אבל תראה, אני יכול לספר על עצמי רגע משהו. אני לא שמעתי בבית את המוזיקה שאני שומע היום, ושמעתי בתור נער. אני התחלתי לשמוע מוזיקה שהיא לא אופיינית לנער בכיתה ה', שבפעם הראשונה שמעתי את אלבום של הסקורפיונס שנקרא Virgin Killer, שזה לא הבלדות, זה מהאבי מטל. ואחרי זה לימד אותי דוד שלי ניסים, אני מוקר לו תודה, ודוד שלי אחר בשם שוקי, האלבום השני שלמדתי להכיר ולאהוב, של פינק פלויד, הוא לא The Wall, הוא Final Cut, שזה אלבום מאוד קשה, נסענו איתו ביום כיף, והוא משמיע לנו את המוזיקה, ואת הבומים, ואת כל הרעשי רקע המיוחדים של פינק פלויד, ואיך אתה שומע מישהו שהולך עם כפכפים, כי אז הוא אמר, תשמע, זה כמו סבא מקס שהולך עם הכפכפים. אני אומר לו, כן, זה באמת. פינק פלויד זה... אבל אז זה התפתח. עכשיו, איך זה התפתח? זה, עם הזמן אתה מגלה סקרנות, ורוצה לשמוע עוד משהו ועוד משהו, ואז הביא אותי, דיברת על הארדקור,
על הקיצוני שבמוזיקה. זה הביא אותי בגיל טיפה יותר מאוחר של 12-13, בשנות ה-80, כשגדלתי ברמלה, לנקודה שבה אני מכיר בעצם קבוצה של סקייטרים, שהם היו, 2 מהם למדו עם השכנים שלי שהיו גדולים ממני ב3-4 שנים, ובעצם הם מגיעים לרחבה של הבניין, ואתה שומע את הגלגלים, ואתה שומע אתה יודע, את כל הפופים, את כל התרגילים, ואתה יוצא מהחלון, ואתה אומר, מה קורה פה? אנרגיה הגיעה לתוך והחבר'ה גם מגיעים ונראים אחרת, ויש את הקרש, והכל צבעוני, והכל מגניב, ופתאום, וזה, אתה יודע, אנחנו מדברים על שנות ה-80, אין אינטרנט, כל מה שאתה רואה, אתה רואה בלייב. סקייטבורד? סקייטבורד, כן. 5 סקייטרים, הבונס בריגד המקומי, ואז בעצם אני נכנס לתוך העניין הזה. והיה לכם ברמלה מקום סקייטים? לא היו סקייט פארקים, המקום היחידי שהיה בו סקייט פארק, לפחות באזור המרכז, עד כמה שאני יודע, זה היה בריכת גורדון, ליד בריכת גורדון. אוקיי. אני חושב שביפו היה פעם משהו, לא? אני מדבר על 87, 86, 89. היה סקייט פארק שעשוי מעץ, והייתה שם ורט, שזו בעצם half pipe, ששם רובי אבודי ויוסי שאול, והיו עוד חבר'ה, והחבר'ה שאני הכרתי, הם היו 5 חבר'ה, שזה היה טים אחד, ברמלה שנות ה-80. מדברים על רמלה שיוצאים משם הרבה אנשים נחמדים ומגניבים. אני חושב שלא הייתי, חוץ מהשנים האחרונות שהייתי בכלל בתפקיד במכבי יפו, לא הייתי ברמלה בחיים. אז תחשוב לך, בשנות ה-80 יוצא משהו כזה מיוחד, עם כל הכבוד, מה קשור, וזה, אלה בעיניי יותר מגניבים, יותר מיוחדים. שברת רגל פעם? לא. אבל חטפתי וחוטף עדיין המון מכות וסדקים. אתה עם קסדה? כשאני נוסע בפול ובטרנזישן, אבל בסטריט לא, כי זה חלק מהקודים, ואני נשמר ונזהר, לומדים איך ליפול, ובסופו של יום, בוודאי, אנחנו נשמרים לנפשותנו, מה שנקרא. זה רק סקייטבורדים? אבל לפעמים זה התחום שאני... אני יודע שיש כזה סקייטבורד שהוא לונג, ארוך. תראה, לונגבורד וסרף סקייט זה כלים אחרים, הם גם מתנהגים אחרת. אני תכף אגע בהם, אני רוצה רגע להתחבר למה שהתחלתי בהקשר למוזיקה, כי דיברת על ההארדקור של העניין הזה, אז הם הביאו את זה נשאבתי לתוך המקום הזה. מה הם שמו? אבא שלי לקח אותי לאינטרסרף, גלשני אלמוג, קנינו קרש, התחלתי לנסוע איתם, ואז מגיעים גם הווידאוים. זה או מגזינים או וידאוים, אין להיכנס עכשיו ליוטיוב ולראות מה הם עושים. ואז אתה רואה את הסרטים של פאוול פרלטה, של סנטה קרוז, ושם אתה כבר שומע פאנק. כי סצנת הפאנק היא הראשונה... פאנק? פאנק. סקייט פאנק. DRI, Suicidal Tendencies. וואו. כן? כן? מה זה possessed to skate? זה של suicidal tendencies, אז זה הלהקות שבעצם סצנת הפאנק בארצות הברית, והכל כמובן מגיע משם, אימצו את סצנת הסקייטבורד, הרבה פאנקיסטים היו נוסעים שם לפחות, הסקייטבורד, וזה התחבר לתוך הבית. עם מויקן על סקייטבורד. כן. טוב. אז נתת לי חומר נסתכל ביוטיוב. לחלוטין, וזה מתחבר לשם, ומשם למוזיקה אלקטרונית, ושם התפתח לי לעוד סוגים מסוימים של מוזיקה שאני מאוד אוהב, ואני עד היום עם התחביב הזה. עכשיו, כמובן שלאורך השנים, מדי פעם, היו תקופות מסוימות בשנים שלא נסעתי על סקייטבורד, עשיתי דברים אחרים, אני הייתי נשוי 6 שנים, התגרשתי לפני בערך כ9-10 שנים, יש לי 3 בנות, חלק מהשנים עשיתי קצת קפוארה, לפרקים, וכמובן בתחום העיסוק שלי, שזה עריכת דין בתחום המקרקעין, אני מלווה פרטיים, גופים עסקיים, אני לא מוכר זמן, אני בא לתת מה שנקרא פתרונות. לפעמים אנשים מתבוססים בהליכים, ששואבים מהם לא רק על עניין כלכלי, הם שואבים מהם הרבה אנרגיות, ויש לזה תהודה שלפעמים פוגעת בסביבה הקרובה אליהם, לפעמים משפיעה ישירות עליהם, לפעמים זה לוקח אדם למקומות, זה נדבר על הפרט, ובוודאי לעסקים זה יכול לזעזע אותם בצורה כזאת או אחרת, ואתה בסופו של דבר צריך לחשוב גם על פתרון משפטי מעשי מדויק, לפעמים יש גם מחוץ לעולם המשפט, הדינמיקה בין אנשים יכולה להביא לפתרון מסוים, וגם על זה היה צריך לחשוב את הדעת. אני עוסק במקרקעין, בליטיגציה מסחרית שכוללת בתוכה בעצם ייצוג בתוך בית משפט, וכמובן בהסכמים חוזים כאלה ואחרים, נכון. מה שרציתי לספר לך, זה אני בהקשר לסקייטבורדינג, בשנתיים האחרונות, פרסמתי עצומה, שקוראת בעצם לרשויות העירוניות, להקים ביחד בשיתוף פעולה עם יזם, איזשהו מיזם שקשור לעולם הסקייטבורדינג, שהוא מאוד מאוד ייחודי.
זה התחיל מהצורך הכי בסיסי שיכול להיות, בתקופת החורף אנחנו הסקייטרים, וגם רוכבים אחרים, מסוגים אחרים, נקרא לזה שבטים אחרים. בעצם מקורקעים, מחכים שהשמש תצא, אתה לא יכול לעשות כלום עד שמתייבש. אוקיי? אין סקייט פארקים. אין סקייט פארקים מקורים. אין. יש הצללה, אבל אין סקייט פארק אינדור, בתוך מבנה. זה לא קיים. היו בעבר כאלו, בסינרמה. כמה הקהילה הזו בארץ? היא מונה כ10,000 איש. וואו. בערך. כמה גינאים? 230 מתוכה, 230 בערך רשומים כמה שנקרא ספורטאים. היום זה כבר ענף אולימפי. בעולם זה כבר 84, 100 מיליון איש בכל רחבי העולם. אני מדבר על ברזיל, אירופה, ארצות הברית בוודאי, שמשם זה מגיע, מהאזור של מערב ארצות הברית. ואז אמרתי, בוא, שיהיה לנו איפה, אתה יודע, איפה לנסוע. עכשיו, בקיץ אתה לא יורד לסקייט פארק לפני שהשמש יורדת, אחרי אתה מתבשל על הבטון. או שאתה יוצא ממש מוקדם בבוקר, וזה לא תמיד מתאפשר לך, כי אנשים עובדים. מה הגילאים? בבקשה? מה הגילאים של האנשים? תראה, יש לך סקייטרים מדהימים בארץ, מגילאי 7, 10, ועד דינוזאורים, 49, 50 פלוס, שנסעו בגיל צעיר וחוזרים ומורידים חלודה ולאט לאט. אם אני לוקח הקבמה, הדוגמה שהייתי פעם גורש בים, אתה יודע, מי שגדל בבת ים היה חייב להיות. רוב הגולשים הגיעו מבת ים, חוף הצוק שאלה, דוגמה, אני עד היום רץ בים קום שבת. כן. אני עושה ספורט, ואני רואה אנשים שנכנסים למים לגלוש, בגיגי, ואפילו יותר מבוגרים. כן. גם בנות. תראה, אני אגיד לך. השאלה היא איך ההגברה לעומת... ים יבשה. פשוטו כמשמעו, זה עולם אחר. נכון שהסקייטבורדינג נולד מתוך הקלישה, אבל הוא בעצם עולם אחר לחלוטין. אתה נופל על בטון, לא נופל על מים. זוויות חדות, לא זוויות עגולות של גלישה. קצב אחר, שונה. גם הגורם האנושי הוא שונה. גולשים, יש להם איזה אופי ככה יותר כזה צ'יל. סקייטרים זה סיפור אחר. סקייטרים פאנק. היום הסקייטרים של היום, הניו סקול, שומע מוזיקה אחרת, אבל שם את האוזניות ועושה סשן. לנו לא היה אוזניות אז. הסקייטרים יותר חבר'ה עם קעקועים, נכון? לא יודע אם קעקועים, אבל יש להם וייב אחר. אתה קולט שהוא סקייטר. אתה קולט שהוא סקייטר. סקייטר יודע לקלוט סקייטר, וגם סקייטרים יודעים מה זה סוויץ' כרגע. אז אני חוזר רגע לאותה יוזמה שבעצם הגיעה מתוך מקום לתת מענה מאוד מאוד בסיסי. איפה לנסוע? בחורף ובקיץ. ובאיזה קירות אתה... אז בעצם הקמתי עצומה, שקוראת בעצם לעירייה לבוא ולשתף פעולה עם היזם. למה עם יזם וראש העירייה תעשה את זה על חשבונה? העירייה בעצם לא מנוסה בעולם התוכן שהיזם מגיע איתו. ברגע שזה ספורט אולימפי, יש כאן אינטרס. רק תתן לי להשלים שנייה רגע, אני אענה לך. היא לא מנוסה כמו היזם שמגיע, וכמובן אותו קהל שהוא מגיע איתו ומייצג, כי בסופו של דבר אני הרי עושה את הדברים בשיתוף פעולה, כשאני מתייעץ ושואל, ולאו דווקא לדברים שבהם אני מתלבט, גם רוצה לשמוע את השטח, ואני מביא את השטח, כי זה הולך לתת מענה לשטח. המודל מדבר בעצם על שיתוף פעולה עם העירייה, היא מקצה שטח, מקצה מבנה, 1,000 מטר רבוע, כשבעצם יש איזשהו מודל מסוים של מענקים, תורים מסוימים, והיזם כמובן משקיע את ההקמה, מנהל, כשעולם התוכן בפנים מדבר על סדנאות, חוגים, נושא של תחרויות, בתקווה להביא תחרות ה-SLS, סקייטבורדינג, ליג, סטריט, שזו ליגה בין המובחרות שיש בעולם, היא עושה טור בארצות הברית וגם באירופה, על הליגה הזאת צופים, יש קהל שצופה בסשנים, בתחרות של סטריט, עם טובי הסקייטרים בעולם שממומנים על ידי החברות הגדולות בעולם, נייק, אדידס וכדומה, וצופים בזה הרבה מאוד אנשים, מיליוני אנשים בעולם, ובעצם המיזם הזה נותן, בנוסף למענה, שהוא מאוד ייחודי, כי בכל עיר בישראל יש סקייט פארק, אבל אין סקייט פארק אינדור בתוך מבנה. אז הוא מאוד מאוד ייחודי, הוא היחיד מסוגו שיהיה בארץ, ובנוסף בעצם אתה גם נותן מענה לרוכבים אחרים, ואתה יכול לתת מענה לאוכלוסייה של נוער בסיכון, שמחפש את עצמה בחוץ, ואתה יכול להביא אותם פנימה. אתה יודע, היום יש הרבה ילדים שמשתמשים ברטלין,
קשב וריכוז, זה דור של קשב וריכוז. ספר לי זה. בשנות ה-80 מה עשו? אשתי מורה, אני יודע. בבקשה, שנות ה-80 מה עשו? לא היה רטלין. נכון. והסקייטבורדינג הוא סוג של רטלין, למה? משום שכשאתה נוסע על סקייטבורד, ואתה נהנה ממנו, אתה מחויב להיות מרוכז. ועל כוחך תהיה מרוכז. והחבר'ה, אם דיברנו על המאפיין של הסקייטרים, לא כולם כמובן, אז יש בהם חבר'ה של נושא של הפרעות קשב וריכוז לפעמים, ונושא של אאוטסיידריות, וחוסר קבלת סמכות, ופה אתה צריך משמעת פנימית. והסקייטרים, אם יש משהו שמאפיין אותם, הם לא מוותרים. הם יכולים לעבוד על תרגיל, באטל, קרב, עד שהם עושים אותו, והם בדרך הרבה מאוד נפילות, והרבה מאוד אתגר, והרבה מאוד זהה, וזה איזשהו עניין שיכול באמת, קישור מסוים שבן אדם יכול לקחת אותו איתו הלאה לחיים. נשאר אותך מהכובע של יזם. כן. אוקיי. מה אני בסוף בתור יזם מרוויח מהעניין הזה? תראה, הכסף הוא בעדיפות שנייה, ואני אומר את זה באמת עם היד על הלב, כי בסופו של דבר, הנקודת מוצא היא מהמקום המאוד פשוט, שיהיה איפה לנסוע. רגע, אתה מדבר על פילנתרופיה או יזמות? לא, יזמות, בוודאי. יזם רוצה להרוויח בסוף כסף. נכון. אם אני מחר צריך לתת לך את מה שאתה רוצה, אני גם רוצה עוד. בוודאי. יש פילנתרופים, אין בעיה. לא, פילנתרופים יכולים לעזור לנו. אני ארשום את השם אמא שלי, את שם אבא שלי, זכרונו לברכה, אין בעיה. אני אענה לך. בוודאי שהרשות תרצה ערך, מלבד הערך החברתי הירוק, נקרא לזה, שהוא נותן מענה לקהילה, הייחודיות של המיזם, סיקור תקשורתי, לא רק לעיר, אתה שם את מדינת ישראל על המפה, כשמגיע, אם אנחנו נצליח בעזרת השם להביא את הליגה הזאת של ה-SLS. אבל בסופו של דבר, גם מבחינת משאבים כלכליים, בוודאי שיכול להיות אינסנטיב שאתה נותן בחזרה לקהילה עצמה, בדרך כזאת או אחרת, לא אכנס לפרטים של התוכנית העסקית, אם אתה מבין אותי, אבל ברמה העקרונית, אתה בהחלט יכול להגיע להסדר עם הרשות, שאתה נותן אחוז מסוים חזרה לקהילה, בדרך כזאת או אחרת, או למשל, לאוכלוסיות מוחלשות, אוכלוסיות של נוער בסיכון, נותני רווחה, שאתה מבקש את הרשימות שלהם מהרשות, כניסה במחיר מופחת מאוד, או סמלית, ציוד, כי יש שם גם סקייט שופ, וגם מזנון, וגם חדר מדריכים ואחסנה, אז מחירים נגישים לאותן אוכלוסיות, ובוודאי שיש, מה שנקרא, זה חוזר אליהם חזרה, אז לכן זה win-win situation, מענה לכל האוכלוסיות, שצריכות את המקום הזה מצד אחד, ומצד שני, מענה לתושבי העיר, וכמובן, תרומה חזרה גם בתוכן של הפעילות של המקום, וגם ברמה הפיננסית. זה המקום שמביא את העניין הזה. ואתה יודע משהו, אני כל הזמן שואל את החבר'ה, אנחנו שלחנו את העצומה הזאת, מתוך 5,000 איש, 1,002 אנשים, 1,000 איש כבר חתמו, ביקשתי שיתנו הערות, נותנים שם כל מיני הערות, עצות, המלצות, מתייחסים לרגע, ייכנסו סקוטרים או ייכנסו בייקרים, כולם ייכנסו, כל מי שרלוונטי, אנחנו נמצא איזושהי דרך לייצר מעין, בוא נגיד, מרחב בטיחות כזה, שמדבר על כמות מסוימת של אנשים פר שעה, מכל סוגי הגולשים, כדי למנוע מצבים בטיחותיים, נופלים גם כשלא נמצאים אף אחד, אבל בכל זאת שיהיה נעים, ולא יהיה חיכוכים חברתיים, כי לפעמים יש גם בין השבטים חיכוכים כאלה, שיהיה כיף נעים ובטוח לכולם, לכל הגילאים. אז איפה היום אתה ביום באיזה אזור? שוחחנו עם עיריית רמלה, כהתחלה, כמובן שהצגתי בפניהם את אתה עדיין גר ברמלה? לא, אני מתגורר היום בבאר יעקב, בשנים האחרונות. שזה קרוב. נכון, אבל תראה, זו העירייה הראשונה שנתנה את מה שנקרא האוזן הקשבת, מבחינתי אני גאה בזה מאוד, כי גדלתי ברמלה, ושם התחלתי לנסוע על סקייטבורד, אנחנו בקשר, שאני אומר אנחנו כמובן שיש איתי. מי ראש העירייה ברמלה היום? מיכאל וידל. אוקיי. ותודה רבה. זה קדנציה ראשונה שלו. אני לא יודע, לא נכנס לעניין הזה, מה שרלוונטי לגבי הנושא של המיזם, הוא מתייחס לזה שנפגשתי עם אחראי תחום הספורט שם, ומנהלת על תחום הספורט. יש להם שטח לתת אם רוצים? יש שטחים, אנחנו דיברנו גם על המודל כמו שהצגתי אותו בפניך כרגע, יש שטחים, אבל יש לכל רשות, וזה טבעי, תהליכים פנימיים שלה, יש לה מודל עדיפויות כרגע, הם לא אמרו לא, הם השאירו את הדלת פתוחה, אני מקווה לשמוע בהם בקרב. אני יכול להגיד לך מכובע אחר, הייתי 7 שנים חבר הנהלה של מכבי יפו בכדורגל,
הייתי גם שנתיים כיושב ראש, וחלק מהבעיות שיש היום להרבה קבוצות כדורגל בישראל, זה מגרשים. כי עדיין בסוף כדורגל מושך יותר... קל, ברור. מסקטרים. נכון. ויש בעיה. נכון. תראה, אני אגיד לך, אני לא מדבר, אני מדבר בנוסף גם עם רשויות אחרות. זה לא רשות היחידה. אנחנו, ברגע שיהיה משהו קונקרטי שאומר, אוקיי חברים, בואו נמשיך ונעמיק, אז זה הולך ומתקדם גם עם רשויות נוספות. רק רגע. מלבד עיריות, זה לא חייב להיות רק רשויות עיריות. העדפה היא בהתחלה במרכז, אבל זה יכול להיות גם מושבים וקיבוצים. אני הייתי הולך רק על המקום הכי... תל אביב, הייתי מנסה להגיע... אני לא חושב עם כל הכבוד לתל אביב... גם יש כאן שטח שם באזור הדומפינרים. עם כל הכבוד ידידי לתל אביב, יש ערים בעיניי שהן לא פחות טובות ויושבות על קו החוף, והן משדרות את האווירה ואת הנגישות הרצויה, ויש בהם סקייטרים מצוינים, ווואלה, הן לא פחות מגניבות מתל אביב. ברור. ויש להם פוטנציאל לא פחות מתל אביב. כן, לא, אבל עדיין, תל אביב זה... תראה, בתל אביב יש איזשהו מיצוי מסוים, אני מבין מה שאתה אומר, אבל אתה יודע מה, אני אגיד לך משהו. יש משהו בתל אביב שחושבת שהיא מאוד מיוחדת. אני מדבר על הנושא של אנשים, ואני מכבד מאוד תל אביב, אני מבלה בתל אביב ועובד בתל אביב, אבל כולם בסוף נראים אותו דבר שם. וואלה, בפריפריה, סליחה שאני אומר וואלה כל הזמן, בפריפריה לפעמים יש יותר ייחודיות, שזה היה פעם הפוך. יש יותר ייחודיות, יש יותר עומק. עכשיו, זה פריפריית מרכז, ואנחנו לא צריכים לדבר במונחים של פריפריה. לא, אני אומר, אני הולך עם כיוון אחר. בסוף, אם אתה רוצה לעשות רעש, ולפתוח את זה מקור הארץ, יותר נכון. תל אביב זה המעוז. ברגע שרואים כזה דבר בתל אביב, האחרים אוהבים תמיד לחכות. נכון. בסדר, תל אביב תמיד הייתה ראשונה בהרבה דברים. שאם אתה רוצה להביא את התחרות שאתה אומר, יש הבדל בין להביא את התחרות. אז אני חושב אז אני לא פוסל את תל אביב, פניתי גם אליה, אני לא פוסל את תל אביב. אני חושב שיש ערים שבמדינת ישראל היקרה והאהובה שלנו לא נפלות מתל אביב, ויש להם מה לספק. ברור. אני בהחלט חושב ככה. אני חושב ש... ליאור פיירברג נפטרה השבוע, היא אמרה שנתניה זה בירת הספורט של ישראל. בבקשה. נתניה עיר עם חוף... מדהים. מדהים. ראשון לציון, עם ראש עיר שתומך בספורט. תראה, אתה יודע, נדל"ן, ניגע רגע בשתי שניות, אוקיי? הנושא של נדל"ן. יש מה שנקרא מיצוי תשואה, או מיצוי פוטנציאלי של התשואה בנכס. כשנכס באזור מסוים מבוקש מאוד, הוא יכול לעלות באופן יחסי כאחוז, עוד קצת, עוד 10%, או 15%. אתה לוקח נכס באזור שהוא עוד לא מימש את כל הפוטנציאל שלו, שהוא ילד טוב, אבל עוד לא פרץ. ואתה קונה אותו במחיר נמוך יותר, ופתאום הוא קופץ ב-40, 35, לצורך הדוגמה רק, בסדר? על אותו קנה לאותן ערים. יש להם את אותם פסיליטיז כמעט שיש לעיר הנכבדה תל אביב. גם מבחינת תוכן, גם מבחינת נגישות, גם מבחינת מיקום, גם מבחינת אוכלוסייה, יש להם את אותו דבר. והפוטנציאל מקסום שלהם יכול להיות הרבה יותר גבוה באופן יחסי מבחינת הפער שהוא קופץ. אז לכן אני לא פוסל את תל אביב, ואני בהחלט פתוח גם לתל אביב, ובאמת גם לערים אחרות ולקהילות נוספות. גם למדתי את זה מעולם הביטוח. כן. אמרתי לך, אני גם במקצועי סכמת. פעם אמרו לנו שהכי קל למכור ביטוח למי שיש כבר ביטוח. עכשיו, שאתה כבר בונה את הראשון, יותר קל לך לעבור לעירייה השנייה, והעירייה השלישית והרביעית, הם עשו, תעשו גם אתם. הבעיה תמיד המחסום, זה איך אתה עובר את הראשון. זה נכון, ולכן הראשון צריך להיות בסטנדרט מאוד גבוה. כדי שהוא יקבע רף, שישמר את ההמשך, וייצר פה את מיטב הסקייטרים, ההארדקור של ההארדקור, בכל התחומים, בוורט, בסטריט, בפול, בטרנזישן, וגם בפריסטייל. פריסטייל, אין בארץ פריסטייל, רודני מולן, אין בארץ. יש עכשיו חבר'ה צעירים, תראה איך זה מתחבר, אנחנו מדברים על סקייטר, שבעצם המציא 80% מכל התרגילים בסטריט, רודני מולן, בשנות ה-80 כמובן, והוא עד היום פעיל, ונוסע עד היום, יש לו קצת על הרצף, והוא נוסע בשעות 3, 4, 5 לפנות בוקר, זה השעות היחידות שהוא נוסע בהן. וממנו בעצם יש 80% מכל תרגילי הסטריט, כמובן שיש אבולוציה בתחום הזה, ואתה פוגש היום חבר'ה כמו אלמוג סעדה ועמיתי, ועוד קבוצה נכבדה של חבר'ה צעירים, בני 30 עם 20 המאוחרות, שעושים פרי סטייל.
וזה תחום שכמעט לא היה, כשאני נסעתי בשנות ה-80-90, לא היה פריסטייל, כמעט. אני מדבר על קרש קטן, שהוא יותר טריקי, יותר קטע, לא נוסעים איתו וקופצים מעל מדרגות, או על רייל, או דברים מהסוג הזה, אבל עושים הרבה דברים מדליקים, שמשם לקחו הרבה מאוד תרגילים. אז אני מאוד מקווה באמת שהסקייט פארק אינדור הראשון בישראל יקום, בתמיכה, שיתוף פעולה עירוני, עם מנויים, עם חוגים, עם תחרותיות, לא רק לי, זה לא... מחזיק לך אצבעות, מחזיק נקור הקהילה. כל הילדים, הנוער, הבוגרים, בוא נתחיל מזה. במקום שיסתובבו, כל בן אדם, המוטו שני בחיים, במקום שיסתובב ברחוב, או שחלק מדרדרים לפשע או דברים, או שחבר'ה שסתם כמו ילדים, יושבים כל היום במחשב ולא עושים כלום. זה יכול להביא מהמקום של אוכלוסייה חדשה. עבור הסקייטרים והקהילות הנוספות, זה איפה לנסוע. איפה יהיה, אומרים לנסוע. כן, אבל... איפה לנסוע. אבל עדיין, אם אני גר בפתח תקווה או גר בתל אביב, אני רואה, אם יהיה ברמלה, אני רואה ברמלה. אז זה לא נכון. אני מגיע מהתחום, אני מבין את מה שאתה אומר, כי אתה אומר את זה ממקום של אאוטסיידר לתחום. הסקייטרים, אני יוצא את העיניים, אני אומר לך את זה בין צדק. אני יוצא את העיניים, ואני רואה את יום הפתיחה, אני שומע אותם, את הגלגלים על האספלט. הם יבואו מכל הארץ. מכל הארץ. הלוואי. מאחל לך. הם יבואו. ואני רואה אותם בסקייט פארקים, אני נוסע, עושה סשנים. טוב. אני רוצה לפרגן גם למורה שלי. אתה צריך להזמין אותי פעם אחת. אתה תבוא. לא רק שתבוא, אני גם בראש שלי, אני יודע מה יהיה בעזרת השם, כשיהיה ביום הפתיחה, אז אנחנו גם נגיע, אני מקווה מאוד שנביא את אבנר מלכה, שייתן שם איזה סשן ראשון, וגם להקה מסוימת שיכולה לתת קצת פוש. אז הלוואי שנגיע למקום הזה. אז... אשריך, מיקי, אני רוצה להגיד לך שאחת השיחות, אומנם פודקאסט ראשון, אבל הכי כיפיות שהיו לי, דיברנו על הפינגווין, על איך זה התחיל, איך הפכת בעצם להיות בעלים שם, על הדמויות שבעצם יצאו משם, על המוזיקה, על האווירה, על הז'אנר, איך זה בעצם ממשיך היום במתכונת של הבוגרים, עד כמה זה יכול באמת גם לדבר, המסיבות, הליינים שאתה עושה, מה אמרנו שיש עם הפטיפון בשבוע הבא באוזנבר? ביום שישי, לא שבוע הבא, יום שישי הקרוב. יום שישי הקרוב באוזנבר? כן, אוזן פטיפון, מנגנים רק מתקניתים, 80s, וגם... שזה שתי רחבות בעצם. שתי רחבות, יש את הרחבה הרגילה של הדארק 80s, ואני אוהב אבנר מלכה, חבר שלך מנגן. ידידי. כן, ובראשי אנחנו מנגנים גם 80, גם 90, כל הסגנונות. זאת אומרת, אתה יכול לשמוע גם ב-90, גם נירוונה, ואתה יכול לשמוע גם כאלף. כן. וגם סנאפ. וכמובן לקרוא ה-80s גמיניהם, עם תקניתנים באמת שהם בחסד. מקווה שזה ימשיך, גם חיברתי את האוזן, שזה מבית האוזן השלישית, שזה הכי מתאים, תקניתים, בניין של תקניתים, וזה הדבר, זה הבייבי החדש שלי. אוקיי, אז יש לנו את זה, ודיברנו על החיבור של היום, שזה בעצם הליינים האלה שאתה מפיק, לצד מה שנקרא העיסוק היומיומי שלך כבעל חברת קנייה טובה, תן לנו קצת ככה, אנחנו מדברים כרגע על שיווק של רהיטים או משהו כזה, נכון? ב10 שנים האחרונות אנחנו מתמחים יותר ברהיטים, אבל בינואר הקרוב אני מעלה אתר חדש, ואנחנו רוצים לחזור לקדמת הבמה, להיות בין האתרים, מאתרי הסחר המובילים. לא נשארו הרבה אתרי סחר, שהם אתרי סחר בלי חנויות, היום יש כמה שחקנים חזקים בשוק, אבל כולם עם חנויות, שזה סופר פארם, KSP, סופר סאן, אתרים כאתרים לבד, או שאין להם אבא ואמא יבואנים, אני חושב שאני וווארה שופס, למרות שווארה שופס היום, כן, אני חושב שרק אני וווארה שופס נשארנו. חוזר למודל ספקים, למודל כמויות, אני אעשה את זה קצת שונה הפעם, אני אכניס ספקים רק עם 20 מוצרים כל אחד, לא יעמיס כל ספק שאתה הולך לאיבוד ואתה לא מוצא, קרא את המוצרים הכי טובים מכל ספק, ונמכור אותם. המלחמה פגעה בנו מאוד קשה כמו בהרבה עסקים. אבל עכשיו מתחילים להרים את הראש, ברור. אז אתה חוזר לעסקים וחוזר למסיבות. כן. המסיבות עשיתי, המסיבות עוד פעם, זה תחביב. כן. זה הכי מצחיק שיש הרבה אנשים שמכירים אותי, חושבים שזה מה שאני עושה בחיים. כן, כי אתה יודע, זה בולט, אבל זה לא מה שאתה עושה בחיים. אבל אני וורקוהוליק. זאת אומרת, אני בן אדם שעובד 18-20 שעות ביום. אבל העבודה מחיה את האדם.
קודם כל אני נהנה מזה, אני נשאר צעיר, אני מתאמן, אני דברים, אני רואה אנשים, פוגש אנשים. כן. הכרתי אותך. נכון? כי בסוף אני מכיר את האנשים מהמסיבות. גם. עכשיו, אתה לא תאמין איזה אנשים אני מכיר במסיבות, כן. ולפעמים אתה אומר, תראה את זה, אתה לא מאמין, ובסוף הוא איזה מנכ"ל אחראי זה, אחראי זה, אחראי זה. דוגמה ללא לשפוט אדם, לפי מערך חיצוני. לפי מערך חיצוני. ברור. אתה יודע מה, כמה טעיתי בזה בעבר, מודה, טעיתי בזה בעבר, כי לפעמים אתה מגבש איזה משהו ממראה, משיח, מדיבור, ורק אחרי שאתה, זה לאו דווקא לשיפוט של טוב או לא טוב, אלא אתה חושב בכיוון אחד ובעצם כיוון אחר לגמרי, שהוא יכול להיות מאוד קרוב אליך. אני אומר לך ש80% מהקהל חתך סוציו-אקונומי, מהרמה הכי גבוהה במדינת ישראל. עכשיו יש אנשים שאתה אפילו לא יודע, אתה יודע, אתה רוקד לידם, כן. ואתה לא יודע שהבן אדם זה מנכ"ל של איזה חברה, או איזה יזם, או איזה איש... או עורך דין. עורך דין, כן. או אשתי מורה. או מורה. כן. אז אוקיי, אז יש את הקהל שחוזר, הקהל החדש. זה יותר קהל שחוזר, קהל שגדל, מגיע גם. כן. מגיעים כל הזמן. טוב, אנחנו גם מקווים שבשאיפה יגיע גם הקהל החדש שאנחנו מדברים עליו. טוב, אולי הם יעקבו, אז אנחנו אז אולי נעשה עוד כמה פודקאסטים ונצליח להגיע לכל, תדע. נשתפר, אולי נהיה כוכבי רשת ונתחיל להביא קצת... אנחנו נקווה שנעשה טוב לאחרים. ברור. בזה נסתפק. דיברנו גם על הנושא של מיזם הסקייט פארק אינדור הראשון בישראל. תעקבו, יש דף באינסטגרם, יש לינק לעצומה, יש דף בפייסבוק, סקייט פארק אינדור ישראל. נוכל לצרף את זה בלינק. ואני רוצה לשאול אותך לקראת סיום. מה חשוב לך להגיד בסוף הפודקאסט הזה לאנשים ששומעים אותנו? מה הכי חשוב לך להגיד? יש לך מסר? עוד פעם, אני חוזר על המסר כמו שאמרת אחרי השביעי באוקטובר. כן. שהמדינה צריכה להיות מאוחדת. נכון. אנחנו מדינה אחת. אמת. אין לנו ארץ אחרת. אין. כמו שיש את התוכנית ארץ נהדרת. כן. יש לנו באמת ארץ נהדרת. לחלוטין. האנשים עושים אותה נהדרת. יפה. אני בכלל אמרתי לך, אני בוגר שמעון פרס, אז מזרח תיכון חדש. יש סוג עכשיו עם כל ההסכמי אברהם ודברים. הלוואי. הלוואי, ומחר יהיה לנו שלום גם עם סוריה, ושלום גם עם לבנון. עם כולם. ושלום עם סעודיה. הלוואי. אני כל הזמן שאני מסתובב באירופה. שקבלו אותנו, את קיומנו כאן. ברור. בחלוטין, זה יביא שפע גדול, לא רק כלכלי. כשאני התגייסתי, אמרתי, הילדים שלי לא התגייסו כבר לצבא. כן, תמיד אומרים את זה. תמיד אומרים את זה. לחיים יש דינמיקה משלהם. אולי בסוף זה יקרה באיזה דור, שאנחנו נהיה שם בגן עדן באיזשהו מקום. יכול להיות. זה מה שאני רוצה. אני רוצה שתמיד יהיה טוב לאנשים. אני משתדל לעשות תמיד טוב. כן. אני גם בכל מסיבה. מי שיש לו, אצלי אין אנשים שנשארים בבית. אני בא ממקום, אני יודע, אבא שלי נפטר שהייתי ילד צעיר. אני יודע מה זה מגררה מהבירה המקטע, שפתאום אין לך כסף. חוסר, חבל על הזמן. כן. ואתה לא תדע, אבל בכל מסיבה, אני מכניס כל כך הרבה אנשים חינם. כן. ויש כאלה שמתביישים, לא מעניין אותי. הם מנסים להגיד לי גם מה הסיבה. אני רוצה, כל עוד אתה צעיר, אתה יכול לבנות, ליהנות, תבנה. אנחנו חיים. זה לא תמיד הכסף. חיים פעם אחת. לחלוטין, אני מסכים איתך. זה המוטור החיים, תיתן, תקבל בחזרה. לחלוטין. שמעתם? תיתן, תקבל. זה המוטו. אחלה. טוב. אז... אני נעים מאוד. גם לי, תודה רבה. אתה צריך להזמין אותי. בשמחה. סוויץ', הפודקאסט שעוסק בנושאים שדיברנו עליהם, שזה משפטים, סקייטבורדינג, עסקים, נדל"ן, אנשים ומוזיקה. מקווה שהצלחנו לעניין אתכם, והשיחה הייתה קולחת, ועברנו בליין טוב בין כל הנושאים. חכו לפרק הבא, הולך להיות מעניין, ואורחים מיוחדים כמו מיקי, שנוגעים בנושאים שלנו. סוויץ', תודה רבה לסטודיו תמוז, לרז היקר, שלום רז, תבואו אליו, תודה רבה להתראות מיקי. תודה רבה. תודה.